דיגיטל דיווייד הוא מונח שהומצא על ידי איפשהו בשנות ה-90, שחלקו מחשב לכל ילד באפריקה, שיש את האנשים שיש להם את המחשבים, ויש את האנשים שאין להם. בסדר, זה הדיגיטל דיווייד. ובאיזשהו שלב, בשנים האחרונות, יש לכל בן אדם היום באפריקה סמארטפון, כאילו, הגישה הכי טוב, הרי אם אתה תראה בקניה, הם לא, אין להם לפטופים, כאילו, מה שמשתמשים בו זה סמארטפונים. אז כבר יש לכל אחד אינטרנט, השאלה היא אבל לא למי יש אינטרנט או אין לו אינטרנט, או מי יש מכשיר ומי אין מכשיר, השאלה היא מה אתה יודע לעשות עם האינטרנט שלך. יש אנשים שיודעים לתכנת ויכולים להוציא הרבה יותר מאינטרנט מאשר כל אחד אחר, ויש אנשים כמו סבתא שלי שהם אפילו לא יודעים להשתמש בזה והם כאילו נמצאים מאחורה. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על ה... אני לא מבינה שאני אומרת ילדים של היום, הנוער של היום שיותר צעיר ממני, גם הדיגיטל דיווייד השני יתבטא במי יודע לתכנת ומי לא יודע לתכנת, ומי יש לו יותר תפיסה טכנולוגית ולמי אין, וככה אנחנו בעצם נבין מי יותר חזק ממי. זאת אומרת, גברים חנונים למעלה, גברים פחות חנונים למטה, או משהו כזה. אבל זה ה-second digital divide. כשאנחנו, second digital divide. כשאנחנו מגיעים למידע פתוח, ישראל נמצאת איפשהו, אני קוראת את זה the first open data divide and the second open data divide. The first open data divide זה מדינות שיש להם מידע פתוח ומדינות שאין להם. ישראל נמצאת איפשהו בשעטנז מצחיק, כי היה לה פאזה נחמדה עם מיקי איתן שדחף למידע פתוח, אז יש לנו מידע פתוח בחלק מהמקומות, או שאפשר למצוא אותו, או שאנחנו צריכים לעשות לו סקריפים וכל מיני דברים כאלה. מצד שני, הוא לא באמת פתוח עד הסוף, כי אין לנו לייסנס, נכון? ואין לנו, הוא לא תמיד טיימלי, הוא לא תמיד מגיע בזמן. אי אפשר תמיד להוציא אותו בבולק, שזה אומר, כמו שאמרנו פה, אם אנחנו רוצים עכשיו להוציא משהו מהמשרד של בית המשפט העליון, אנחנו צריכים כל פעם לעשות בקשה, בקשה. ולפעמים הוא גם מגיע ב-PDF, שזה הכי נהדר כשמגיע ב-PDF, ואז עידו צריך לעשות לו... נכון. אבל יש הרבה מאוד דברים שאנחנו נמצאים בו איפשהו עדיין ב-first digital divide. ויש מקומות היום, כמו צ'ילה, כמו מקסיקו אפילו, כי במקסיקו אפילו אפשר להשיג יותר מידע מאשר בישראל. בפקיסטן היום אפשר להוציא יותר מידע מאשר בישראל, תבינו לאיזה מצב הגענו. שבו בעצם כבר אומרים, אוקיי, יש לנו את המידע הזה, עכשיו אנחנו צריכים לדעת איך האזרחים יכולים להשתמש בו כדי להעצים את עצמם. בסדר? איך אנחנו יכולים לגרום, נגיד במקסיקו, אחת האפליקציות הכי מגניבות ששמעתי עליהן, זה שיש להם בעיה עם נהגי מוניות כי הם מפחדים שיחטפו אותם במקסיקו סיטי. אז הם המציאו אפליקציה שאחרי בקשת חופש מידע, מסתבר שהממשל המקומי במקסיקו סיטי, יש שם 25 מיליון נשים, תראי את זה, אז יש שם מלא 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 מוניות, אז האפליקציה האחרונה היא שאתה מכניס את המספר רישוי של המונית, והיא אומרת לך כמה עבירות תנועה היה לנהג מונית הזה, האם עצרו אותו בחשד לטראפיקינג כששמים או לא, ומה הציון הכללי שהוא מקבל על המונית. ואז בן אדם יודע אם הוא רוצה לעלות על המונית הזו או לא רוצה לעלות על המונית הזו. מידע שנשמע מאוד כאילו... לא חשוב, מאוד מאוד חשוב במקסיקו סיטי, והם יכולים לעשות את זה כי כל המידע שם נמצא ב-reus ואין להם בעיה. והממשל אפילו מקדם אותם לעשות את כל היוזמות האלה כדי להחזיר את האמון בנהגי מוניות וכאילו להמשיך את השירות בין שני הצדדים. אז כולם רוצים לעשות את זה. אז זה נגיד דוגמה נורא טובה לאיך לקחת מידע ולגרום לו לאזרחים באמת להשתמש בו, שזה טיעון אחר. את יכולה לא לשען על השולחן כי את מזדעת? סליחה, אני אעשה את זה. מה? מה נהגי מוניות? הנהגי מוניות דווקא בעד, בקטע כי הם... הנהגי מוניות שאתה שומע עליהם, רק שם פוגש אותם בסרטאות חשוכות. אבל תראה, במקסיקו סיטי יש להם הרי את המערכת החבורה הכי זולה בעולם, זה 5 פסו כדי לנסוע בכל מקום כאילו במטרו, לא כמו באנגליה שאתה משלם לפי זון, כל מקום שאתה רוצה. אבל מבחינה, והמון אנשים אגב נוסעים שם כל הזמן גם פחד מנהגי מוניות, אבל אם אתה אישה, באמצע הלילה במקסיקו סיטי, אתה לא נוסע במטרו, אז אתה לוקח מונית ואתה צריך לדעת מה קורה, והכל, כאילו, יש שם איזה מערכת יחסים סיביוטית. אנשים משתמשים, דרכו כאילו... כן, אנשים ממש משתמשים בזה. שזה נחמד לראות, כאילו, אבל זה אפליקציה לפלאפון סולארי, אני חושב השאלה היא שוב, חזרה לפסדיץ' שאתה דיבר, וכמה אנשים במקסיקו סיטי יש סמארטפון? מתקדם, לא כמו הסמארטפון שלי. אפשר שאפשר לשים עליו יותר משתי אפליקציות בחצי. אז זה השאלה, זה השאלה. השני זה על איזה מאגר זה יושב, האם זה יושב על 3 מאגרים של בתי המשפט וכו', או שזה יושב על מאגר של נהגי מוניות שמשום מה צריכות לדווח על ה... לא, זה יושב... זו אפליקציה מאוד פשוטה יחסית. זה יושב בפורטל של העירייה של מקסיקו סיטי. לא, אני אומר, השאלה היא מאיפה הוא מושכים את המידע. מקסיקו סיטי עושה רגולציה על נהגי המוניות, אז הם חייבים... לא, זה משום על מאגר מידע מודל. כן, והם חייבים להתקן אותו. שזה גם שאלה אצלנו, נגיד, כי אפילו שאלה באנגליה. אנגליה, נגיד, אני עובדת על פרויקט שנקרא אינדקס המידע הפתוח. אנחנו מודדים מידע פתוח ברחבי העולם, שאנגליה היא בטופ, ומתחתיה נמצאות כל שאר המדינות ביפר. אבל גילינו שגם אנגליה שבטופ, שאומרת שהיא מפרסמת את הבאג'ט שלה בזמן, אז גיליתי היום שלא, שאי אפשר למצוא את כל הבאג'ט של 2014, בכל האתר של אנגליה, שאמורה להיות האור לגויים במידע פתוח. אז זו שאלה שגם כמה זמן אתה באמת יכול לתחזק מאגר, שאנחנו עוד מעט נצטרך להבין מה קורה שם.
אבל זה אחד, זה אחד הדברים המעניינים, כאילו אלה שיש להם מידע פתוח ואלה שאין להם מידע פתוח. ואנחנו בישראל איפשהו נמצאים בין השניים. במקום לחשוב, בוא נשחרר את כל המידע ואז נבנה לו אפליקציות, אנחנו משחררים מידע מתי שאנחנו צריכים אותו ואז נבנה לו אפליקציות. שזה לא רע, כי לא כל המידע באמת שימושי. מישהו שאל אותי בקניון לפני שבועיים, איזה מידע אני יכול להשתמש? ואז אמרתי לו, לא, תחשוב מה הבעיה שלך, ואז תחשוב איזה מידע אתה רוצה, ואז תחשוב איך אתה מוציא אותו, ואז תוציא לו, תעשה את האפליקציה. לא כאילו, אוי, כל המידע נמצא פה בחוץ, מה נעשה? ממשלות כמו נורווגיה, נגיד, שיש להם את כל מאגרי המידע שאפשר לחשוב עליהם, אין אף אחד שבונה להם אפליקציה. זה שאלה ב... אין להם בעיות אזרחיות. אין להם חברה אזרחית לפעולת אפליקציה, זה קטע מדהים. יש להם כאילו תוכניות לקידום קודרים כדי שיעשו סיביל אפליקיישן. הסיביל אפליקיישן הכי מתקדם שראיתי, מסתבר שבנורווגיה יש ממש מעט אזרחים, ויש להם הרבה קשרי דם שיכולים לגרות למחלות גנטיות. אז האפליקציה הכי מגניבה ששמעתי זה משהו שמסתכל על הסנסוס משנת 1911, ובודק האם אנשים הם קרובי משפחה אחד של השני, כדי לדעת מה הסיכוי שיהיה למחלות גנטיות. בסדר? זה הבעיות שיש בנורווגיה. או הדבר השני, יש להם 5 אפליקציות שונות שמודיעות מתי יש מפולת שלגים. שזה סופר הגיוני בנורווגיה, סבבה? כאילו, נורא חשוב. בפרגן בעיקר. נכון, אבל זה מדהים, כי יש מקומות שכבר פתחו את המידע, אבל אין להם אזרחים שמשתמשים בהם, ויש מקומות מצאנו שזה כאילו הכל ממנו שעת נז מאוד מאוד גדול. אבל בכל המדינות האלה שעכשיו פותחות מידע, שזה אורוגוואי, אגב, שנמצאת מאוד גבוה, שיש להם חברה אזרחית מאוד מאוד חזקה שעושה את זה, ובצ'ילה, שיש להם חברה אזרחית מאוד מאוד חזקה, ובמקסיקו, יש להם איזה סוג של דיאלוג בין החברה האזרחית לבין הממשלה, שלנו אין, שמגיע משני הצדדים, הוא מגיע גם מהממשלה, והוא מגיע גם מהחברה האזרחית. פה אני חושבת שהחברה האזרחית נורא רוצה ולא דעתך, ויש לה ממשלה שלא באמת, כאילו, יש את הפקידים הנחמדים שרוצים לדבר, אבל אין משהו דירקטיבי מלמעלה. בגלל זה אני אומרת שכאילו, כשמגיעה קרין, וקרין נהדרת ואומרת את זה בפגישה, אבל אין באמת דיאלוג שמתקיים לאורך זמן, ואמור להיות אגב בישראל. ישראל חתומה על אמנה, היא נקראת Open Government Partnership, Open Government Partnership התחילה עם 5 מדינות, אוקיי? התחילה עם בריטניה ועם אנגליה ועם מקסיקו, אם אני לא טועה, ודרום אפריקה ועוד מדינה, ואנחנו הצטרפנו בגל השני. ואנחנו, כאילו, וזה אמור להיות דווקא ממשלות שכאילו גורמות אחת השנייה להרגיש רק עם זה שהן לא מבצעות או כן מבצעות דברים, ואנחנו לא משתמשים בזה, כי אחד הכלים של ה-OGP, שמי שמשתמש בו אגב היום זה רק התנועה לחופש המידע וגם זה בערך, זה מה שנקרא כלי החברה האזרחית. עכשיו יש את הכנס של ה-OGP בקוסטה ריקה, שהלוואי והייתי שם גם, למרות שעדיף להיות פה, זה נהדר בירושלים בימים אלה, בלי ציריות, אני אוהבת את ירושלים, אבל הרעיון הוא כזה, יש להם כלים של חברה אזרחית, יש להם כלי אחד שנקרא כלי של הערכה של מידע פתוח ומה קרה, אבל הוא תמיד שנתיים אחורה. אז נגיד, הדוח שיצא השנה היה תקף ל-2012, שעוד מיקי איתן היה איפשהו בממשלה, וזה קצת עצוב, כי כאילו זה כבר רחוק, ב-2013 ו-2014 לא כך כלום. אז כאילו, ב-OGP, כשהיה סמינר גדול ב-UN, בניו יורק, אז הם אמרו, תראו איזה יופי, ישראל עשתה כאילו חצי מהדברים שהיא התחייבה עליהם, אבל זה לא באמת נכון, כי לא עשינו כלום. רק פתחנו את פורטל בקשות חופש המידע של משרד המשפטים שהם מאוד מתגאים בו, והוא עדיין כאילו לא, זה קצת קצה בערימה של המאוד מאוד גדולה של בלגן. ומצד שני יש להם היום, נגיד, כל פעם שה-OGP עושים גישה, הם עושים חברה אזרחית שבאה ולדבר. נגיד, ב-OGP האחרון הייתי צריכה בכוח לקבל מימון מהאמריקאים כדי לשלוח מישהו מהחברה האזרחית. בכל מדינה אחרת מתוקנת של ה-OGP הם שולחים מטעמם, הם מוציאים כסף, הממשלה, כדי להביא את החברה האזרחית ולדבר. רק פה אנחנו לא צריכים להגיע בעצמנו, כי האמריקאים הציעו לנו להגיע, ואז עוד שהגענו שהמשרד המשפטים היה מופתע. איך זה שהחברה האזרחית של ישראל נמצאת פה? כאילו נירשמן אמר שפשוט הם היו מופתעים שנירשמן היה שם. אז יש פה איזו בעיה שאנחנו לא יודעים איך לנצל כלים, כי יכול להיות כי אנחנו באמת לא מכירים אותם, ואיך לעבוד איתם, ומצד שני אנחנו גם לא עובדים ביחד. בכל הארגונים שאמרתי בדרום אמריקה הם עובדים ביחד, ובדרום אמריקה יש אגב עוד יתרון נוסף ענק שלנו אין, כי אנחנו מדברים עברית, יש בערך 9 מיליון. שיודעים לדבר את זה, נגיד, אני ממש כאילו נוטלת פה הרבה, אבל בדרום אמריקה הם כולם מדברים ספרדית, וכשהם בונים אפליקציות, הם בונים אפליקציות בספרדית, ואחד הדברים הכי יפים שראיתי שהם עשו בדרום אמריקה, זה שיש להם אינישייטיב שנקרא Development of America Latina, שזה בעצם פרטנרשיפ של 15 מדינות מדרום אמריקה, שהם בונים אפליקציות, והם בונים את זה ברמה של מנטורים, זאת אומרת, מדינה כמו צ'ילה או כמו ברזיל, שיש להם קודרים חזקים, יושבים ומלמדים מדינה כמו אל סלוודור איך לתכנה. והם עושים את זה במשך 3 שבועות באקתון היסטרי ענקי, ובסוף הם מוציאים מלא מלא אפליקציות שבעצם עושים ריוז במדינות. והם יכולים לעשות את זה כי כולם מדברים ספרדית, ושהם מתכנתים, אז אפילו בקוד והקומנט הם לא באנגלית, הם בספרדית. אבל הבעיה של שפה זה די טריוויאלי בתוכנה. נכון. זאת אומרת, ככה שאתה יכול לפרגם אותה בקלות.
אין סיבה שאנחנו לא יכולים לעבוד נגיד עם אנגליה או משהו כזה, או אנגלים אנגלית, ולתרגם את זה אחר כך עצמנו. אין סיבה גם לא לעבוד עם מקסיקו. כשמבנה הדאטה שונה, לא בטוח שכל אפליקציה שאתה בונה על דאטה פתוח, אתה יכול לדאטה פתוח כל כך קלה. אז זה השאלה, כי נגיד יש המון אפליקציות שכבר ראינו בעולם של מידע פתוח, כמו סיקן, שלקחנו אותה פה בסדנה. סיקן היא תוכנה שבעצם בונה פורטל של דאטאבייסים. ואז אתה יכול להכניס מלא מלא דאטאבייסים. אז רוב המדינות המתוקנות, נגיד אנגליה וארצות הברית, ואפילו האיחוד האירופי, משתמשות בסיקן כדי לפרסם לאזרחים שלהם מידע. דיסקליימר, אני עובדת בחברה האזרחית שמייצרת את סיקן, אבל זה השירות שהם עושים. הם בנו משהו בקוד פתוח, כל אחד יכול לקחת, לעשות לו שייפינג, ומה שהחברה עושה זה שהיא פשוט מתחזקת את זה לממשלה הספציפית. אבל גם לנו יש סיקן, ואנחנו לא משלמים עליו שקל, והממשלה לא רוצה להשתמש בו, כי יש לה חוזים דרקוניים עם הרבה מאוד אנשים ממייקרוסופט, שזה בעיה ידועה שהחוזים של מדינת ישראל, המקום השלישי שלהם אחרי ביטחון, זה בעצם השני, זה בעצם תקשורת ומחשוב. כאילו, וזה אפשר לדבר עם אלון פלד מהאוניברסיטה העברית, הוא הסביר לכם יפה מאוד את כל ההון שלטון, מחשב תחתון ומה שהולך שם, כאילו. איך מדינת ישראל מצאה את עצמה בעצם כבולה ל-contractors from Microsoft. אז זה אחד, אבל אין לנו באמת כאילו את הרעיון הזה של שיתוף פעולה. אנחנו א' לא משתפים פעולה בכלל עם החברה, עם חברינו בעולם כמעט, אנחנו לא עושים את זה. מייקל אייזנברג אמר את זה במניפסט החומוס המפורסם. מה? שמדינת ישראל נהיית תלויה במייקרוסופט. נכון. והיום גם בגוגל. והיום גם בגוגל, נכון. שבנו לנו אגב את ההאב, אנחנו צריכים לעשות דיסקליימר על כל כאילו חברה שלנו. לא, בסדר. גוגל אגב חברה נהדרת, היא החברה היחידה בערך האייטק הגדולה שתורמת למידע פתוח, אבל היא גם החברה היחידה נגיד שמשקיעה את זמנה לעזור בבחירות בהודו, שצריכים לשים קצת את הכובע חושבים שלנו ולשאול למה הם עוזרים לבחירות בהודו. אני ממש גם מאוד נהנית מסחרית ממידע פתוח, אז ככה. נכון, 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 נכון. לא, לא, אני יודעת, אני רק אומרת, אבל כאילו העובדה שיש להם, יש להם מחלקה שלמה, אנשים לא מכירים את זה, יש להם מחלקה שלמה שנקראת google.org, של 50 איש, שכל המטרה שלהם היא לגרום לדמוקרטיה לעבוד. זה מה שהם יושבים, בנו אפליקציה לארצות הברית, אפליקציה להודו, ועכשיו הם בונים אפליקציה לדרום קוריאה, לגרום לאנשים להשתתף יותר בבחירות. שזה כבר כאילו מחשבה שנייה של governance of the internet, מה זה אומר שחברה מסחרית עושה כזה דבר. או מה קורה שפייסבוק מחליטה לעשות ניסוי של מיליוני אנשים בארצות הברית ולראות איך הם משפיעים על הבחירות שלהם. תשובה שהם משפיעים ב5%, אבל זה 5% קריטיים. כאילו, העובדה שאפשר להניע, כאילו, אנשים בפייסבוק ב5%. שאלה אם זה אתי או לא כן, היה ניסוי מטורף בביג דאטה בארצות הברית לפני שנתיים, על הבחירות לקונגרס, שבה, כאילו, עשו מודעה כזו קטנה למשתמשים נבחרים בארצות הברית, ואמרו להם, put this badge and tell your friends to go to vote. אוקיי? ואחר כך שאלו את אותו משתמש, אם הוא באמת הלך להצביע או לא. ולא שאלו אותם, אגב, אם הם רוצים להשתתף בניסוי, שזו הבעיה האתית השנייה שלהם, אבל אספו, אני חושבת איזה 18 מיליון תשובות, סכום מטורף כאילו של אנשים שעבדו, וגילו שהוא שינה, הוא יכול לשנות כאילו את האחוזי הצבעה ב5%. בגלל שהתחייבתי בתוך האתר שלי ושמתי בתוך האתר שלי בנץ'. כן, כנראה. אז, אבל 5% לא נשמע הרבה כאילו בסטטיסטיקה, וחשבו על זה בבחירות זה יכול להשפיע כאילו על הרבה מאוד דברים. עכשיו לגוגל, סליחה, למייקרוסופט זה ממש, לפייסבוק זה ממש טוב, כי פייסבוק עכשיו מוכרים הרבה יותר מודעות בזמן בחירות לקונגרס, לסנאט, לבית המשפט, וכאילו, זה עוזר להם מאוד מאוד טוב, לממן כזה מחקר. אבל זה גם משהו לחשוב עליו, כאילו, העובדה שחמישה אחוזים עושים את זה, איפה זה נמצא. אבל נחזור לענייננו, אנחנו לא עושים שום שיתוף פעולה, שהוא שיתוף פעולה גלובלי היום בסדנה. שזה דיברתי, זה כבר מפריע. יש איזה המון גם סיבות שלנו בתור מתכנתים שאנחנו, מה נעשה לזה עכשיו לוקליזציה, זה עוד יחד בזמן. המידע שאנחנו מקבלים הוא מידע ששונה מאיך שהמקסיקנים מקבלים, וזה יכול להיות לא יותר. ניר דווקא תמיד נגד זה, אבל כאילו. לפחות מהניסיון שלי, האישי שלי, אני כן הייתי מאוד רוצה לשתף את הלא פתוחה עם עוד מקומות. אבל תראה, יש לי עבודה, בעבודה אני צריך למצוא כל מיני דברים לעשות. נכון. זאת אומרת, כל מיני מקומות ללכת אליהם, לכנסים שאנחנו צריכים מהעבודה, אני אין לי זמן ללכת לחפש כנסים, או לממן את הנסיעות שלי לשם. נכון, אני לא מאשימה אותך, אני אומרת אבל נגיד שאני מדברים עם מופרים, זה מוקלט, זה פשוט, כאילו... לא שלא מאשים אותי, אני מאשים את הסדנה. נכון, סבבה, מעולה. בשנים עברו היו מענקים של הסדנה לפעילים, בעצם לייצג, לשווק את הפעילים של הסדנה בכנסים בינלאומיים. שאיפה נמשיך את זה, זה תלוי מימון, שהוא קצת... אם זה כולל את אוקיי פסט, אז אני יכולה לסדר, זה לא בעיה. אבל, ואוקיי פסט הוא גדול. אבל זה יותר מזה, כשאני דיברתי בפרס, זה היה, אופי אמר כן, אבל אתה יודעת, המידע לא מגיע אותו דבר, כאילו, הדאטה בייס שאני עושה לזונים, הוא דאטה בייס שונה ממה שעושה לי מושים לזונים. אבל כל החוכמה היא בעצם לדעת
כאילו, ואז הוא אמר, ייקח הרבה מאוד זמן לעשות איזה, כאילו, את המודיפיקציה, וכבר עדיף לכתוב משהו מאפס. זה טוב מאוד, לפעמים כאילו אני יכול לקחת את המידע, זאת אומרת זה רק עניין של להחליף את הסקריפט, וכן לקחת את המידע הזה. לא בטוח, אני אומר כאילו, יש מצב בהחלט שנביטה פתוחה יכולה לעשות במקומות אחרים בעולם, ואני לא יודע שום, אני לא מכיר שום דבר שעושה את זה, כאילו, אתה לא רואה איזה מישהו אחר. רק האוסטרלים, אבל גם הם עושים את זה בצורה אחרת מאיתנו. זה לגמרי אחר, וזה לא, אני חושב שהיום עברנו אותם, כאילו. זהו, אני גם חושבת. אגב, האוסטרלים עובדים כמונו, אז גם להם יש בעיות של מימון, כי הם אוסטרליה, ואוסטרליה נראית כאילו היא ממש פתוחה, אבל היא בעצם לא פתוחה כמו שחושבים שהיא. אחת הבעיות של מדינות שהן נמצאות ב-OECD, זה שחושבים שאנחנו ממש כאילו טובים, למרות שה-OECD לא אומר עלינו כלום. אז זה משהו שאנחנו צריכים לחשוב עליו, כי נגיד, אחד הדברים שאנחנו בסדנה שבעייתיים, אחד הדברים שאנחנו נורא מתלהבים מזה, זה שאנחנו מלא מתנדבים, שזה דבר מעולה שיש לנו כל כך הרבה מתנדבים, זה גם החרב פיפיות שלנו, כי בסופו של דבר יש לאנשים עבודה, והם לא יכולים להשקיע במוצר, ואם אנחנו צריכים לתפעל את המוצר הזה, זה המון המון זמן אנוש, ואין לנו את זה. אז אנחנו תמיד נורא נורא טובים בלפתח אפליקציות, ואז כאילו הן נרדמות כזה למטה, שזה משהו שאנחנו צריכים לחשוב עליו. בכל הארגונים שאני מסתכלת עליהם בעולם, אחד מהדברים שהם עושים זה שתמיד הם שוכרים צוות לפרויקט. כאילו, כי הם מבקשים מענק לפרויקט, הם מבקשים מענק לצוות, לא רק למתכנת. אז זה כבר מתחיל עם המתאם פרויקט, ועם המתכנת, ועם המעצב, ועם המשווק. כן, כאילו יש להם את הכל. וזה משהו שאנחנו לא עושים, כאילו, כי גם קשה לנו למצוא מימון. יש להם משווק? יש להם בן אדם שכאילו זה התפקיד שלו לשווק את הפרויקט שהם עושים? ב-Open Knowledge יש להם אחד כזה, ב-My Society יש להם אחד כזה. מי הוא משווק? זה תלוי, אגב. המון פעמים, לפעמים, נגיד ב-Open Knowledge כל הפרויקטים הם פרויקטים של Advocacy, נגיד ה-Open Data Index שמשווה בין מדינות, כל הרעיון שלו שהוא יהיה Advocacy. אז הם ממש יושבים ומוצאים, כאילו, עושים דוברות רגילה לעיתונאים, קלאסית. כאילו, כדי שהם יגיעו. אז כאילו משווק בקשר של PR. נכון, PR. עכשיו, זה תלוי, כי יכול להיות... אתה יכול לחשוב שאתה משווק כדי שמי שישמר את השימוש בתוכנה יהיה עמותות שיש להם אינטרס מובנה, ואז אתה משקיע הרבה וללמד את הפעילים של אותם עמותות, לחשב את התוכנה, להשתמש בה, לדעת לשווק אותה לאנשים שלא יודעים מחשבים, ואז היה לך אנשים ש... וזה ה-second digital divide שאנחנו מדברים עליו, על העמותות האלה, כי עכשיו הטרנד החדש שנמצא כאילו באמריקה הלטינית הוא באמת טוב, אנחנו שחררנו כל המידע, איך אנחנו מביאים את זה לסטייקהולדרס הנכונים? איך אומרים סטייקהולדרס בעברית? זה אף פעם לא מצליחה למצוא מילה... בעלי עניין. עדיין לא נשמע טוב. איך אנחנו לוקחים את זה... אנחנו לוקחים את זה לסטייקהולדר העיקריים ומביאים את זה... איך אנחנו מלמדים עמותות היום לקחת ולהשתמש במידע פתוח כדי שהם אשכרה יעשו עם זה אדווקסי? כאילו, איך אנחנו היום, כדי שהם אשכרה יעשו עם זה לובי וילמדו איך לעשות את האינטרסים שלהם? כי זה ה-open data divide השני. לא רק אנחנו בתור ארגוני מידע פתוח בתור הסדנה, אלא, ולא רק שאולם סטנדאפסקי בתור עיתונאי, אלא איך אני מביא את זה למינרווה כדי שהם ישתמשו בתקציב הפתוח היום כדי לראות מה לעשות. אני חושב שבזה אנחנו נפקה לא כך גורם, כמובן. נכון. וזה, דווקא יש לנו, גם המסטרדאונסים, נכון, זה כלכלית, הם עשו דברים, וגם, אני רואה נגיד את המשמר החברתי משתמשים, נגיד יוגב, שוב, זה עניין שיש לך פשוט כמה אנשים שעושים את זה, וממש בעניין, אבל איך שיוצא... אני חושב שזה קשור לזה שישראל טובה בדאטה. אנחנו לא, לא דאטה. יש לך אבל מלא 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 עמותות, שאין שם את הערכות שאתה הייטקיסט שהוא חבר של ניר או שלי, כאילו... אין לי שום ספק, אבל האמירה שזה, כאילו זה לא מאוד מפתיע אותי שיחסית טובים בזה פה, כי באופן כללי, עד כמה שאני יודעת, יש בישראל לא מעט אנשים שמתעסקים בדאטה. זה כל מה שמסתיע לי. לא, זה נכון. זה נכון, אבל אני חושבת גם שיש לנו עוד משהו. כשאנחנו התחלנו, כשהסדנה התחילה, אז היו לו כל מיני חברים. המשמר החברתי היה חבר מאוד מאוד טוב של הסדנה הרבה זמן. ויש לנו המון ארגונים כלכליים שהם עכשיו, כשהתחלנו את פנסיה פתוחה, זה הגיע ממישהו שהיה במינרווה בהתנדבות ורצה לבוא ולעשות משהו יותר גדול. אז היה איזה סוג של קשר, אז הנטוורקינג עובד פה טוב בתוך הארץ, וגם אם הייתם, לא כאילו רק מרידה, אבל אם הייתם באספת חברים, אז ראיתם כמה שיתופי פעולה יש לנו פתאום בתוך ישראל, שזה נהדר, זה מדהים. הבעיה העיקרית שלנו בתור מתכנתים בקוד פתוח, אחד הדברים שאנחנו לא עושים, שאנחנו לא מדברים עם אנשים מחוץ לישראל, ופרויקט קוד פתוח נמדד בכמה אנשים תורמים אליו גם מחוץ למדינת המקור שלו. ופה אנחנו נכשלים. ואנחנו נכשלים הרבה מאוד סיבות. אחד זה שאנחנו לא תמיד חושבים על זה, שתיים זה שאין לנו את הזמן. גם אני, שאחד התפקידים שלי הוא בעצם לייצג את הסדנה בכל מיני מקומות שאני הולכת עליהם, גם אני לא מסוגלת לעשות את זה במשרה מלאה, כי מה לעשות? כאילו, יש לי, כאילו, פולו-אפים, לא תמיד אני יכולה לעשות עד הסוף, וגם לפעמים שאני עושה פולו-אפ לארץ, אני לא נמצא פה בארץ כדי להרים טלפון לאותו בן אדם ולהגיד לו לעשות את זה. וגם כשאני ארים עליו טלפון, אז הוא יגיד לי שהוא צריך לשמור על הילד שלו כי אשתו צריכה ללכת במקרה לאיזו פגישה חשובה, או שהוא צריך לעשות איזה משהו לעבודה, יש לנו בעיה, אנחנו מתנדבים. לטוב ולרע. וזה מעין כאילו לופ שחוזר על עצמו. ואז מגיע לשלב השלישי, נגיד, שאם אנחנו רוצים לעשות
משהו מאוד גדול עם עמותות אחרות, אז גם בעמותות אחרות יש צוות מאוד מאוד קטן, ואצלנו אין מי שיוביל את זה. אז אנחנו נמצאים פה מעין איזה לופ מאוד מאוד גדול. כי כל העמותות שאני עובדת איתן בעולם המידע הפתוח לא מתבססות כמונו על מתנדבים. המקום היחיד שמתבסס על 200 מתנדבים, אפילו יותר, הם טוענים שיש להם אלפים, זה טייוואן. שם שזה כאילו, הם, לא, הם סינים ולא סינים, אבל יש להם מוסר עבודה כאילו סיני, אז הם עובדים מלא. ולנו אין את זה, וגם אצלנו נגיד, בתור ארגון שהוא מבוסס על מתכנתים, שיגיע מישהו שהוא לא מתכנת ויציע להרים את הכפופה, אז כולם מסתכלו עליו במצב של אוקיי, ואז אותו בן אדם שיגיע והוא לא מתכנת, לא יבין שהרעיון פה שהוא יפעיל את זה בעצמו, והוא יחפש כמו אנשים אחרים שיעזרו לו, ואף אחד לא יעזור לו כי לא מעניין אותם לעשות את הפוקוסי, בצדק, רוצים לתכנת, או שכן מעניין אותם אבל לא יכול לעשות את זה בזמן מלא, או יש הרבה מאוד סיבות, ואז אנחנו פשוט מאבדים את המתנדבים האלה. זה הניסיון שלי מלפני שנה, אני לא יודעת אם זה השתנה פה בשנה האחרונה. אני חושב שזה אותו דבר, אנחנו מאבדים אותם. לא נכון, אנחנו עובדים יפה עם יוגב ועם אבי. זה התחלה שאנחנו עושים עם הוועד המוניציפלי. זה הוועד המוניציפלי יכולה להיות דוגמה למקומות אחרים, אבל... זה התחלה... יש אנשים עם אגו קטן יותר, והיגיון. זה רקורד הזה. אבל זה הכל ב... אבל אנחנו כאילו, בסופו של דבר אנחנו בתור הסדנה, זה ארגון כאילו, ואני אומרת זה אנחנו כי אני חלק ממנו, זה ארגון שהוא מבוסס קוד. ואם... כאילו מגיעים אלינו אנשים, ואנחנו לא מסבירים להם עדיין טוב, שהסדנה היא ארגון שמבוסס קוד, ושאם הם רוצים כאילו לעשות פה פרויקט שהוא לא מבוסס קוד, אז הם צריכים להוביל את זה וכאילו להביא את כולם ביחד איתם, אז זה לא יקרה. כי ככה אנחנו עובדים פה. והיו לנו המון אנשים שהגיעו בדרך וניסו לעשות את זה, וגם עשו הרבה מאוד רעש במערכת, כי הם לא הבינו את ההיגיון שעובד פה. אין מה לעשות, ההיגיון הארגוני של הסדנה כבר נמשך 4 שנים, הוא לא יישבר כנראה בזמן הקרוב. מי שרוצה לבוא לפה ולעשות פרויקט, חייב להיות פה. נגיד, בגלל זה נורא נחמד לראות את תומר אביטל, כי פשוט הולך עם ראש בקיר, כאילו, לאן שהוא רוצה, פשוט מוביל את הפרויקט שלו, ואנחנו עוזרים לו מתי שהוא צריך. זה עבר. אני חושב שזה מוצץ קוד, לא בקדש שזה מת קוד, אלא בקדש את המנטליות של קוד, שאומר, אם אתה רוצה משהו, תשאל, תעשה אותו. בדיוק. אתה יכול להיות, לא מתכנת, כן, תבוא ותעשה את זה, ברגע שאתה מתניע את זה, כן יבואו אנשים ויעזור לך, כאילו, כן, נגיד ש... תראה, עם אביב ויוגב, זה בא מיוזמות שלהם, והם באו, והם היו רציניים, אז כן, הם באו, כאילו, כן, נגיד, כן עשינו דברים גם בקוד, שמתאימים למה שהם אמרו. נכון, אבל... כן עשו דברים, אבל... כי יש את ההבדל בין מי שבא ואומר, שמע, יש לי רעיון, אני רוצה ככה וככה, ותעשה לי כזה דבר, עוד לא עשה שום דבר. נכון. אבל יש פה, כאילו, יש לנו פה הרבה מאוד דברים שהם אקוסיסטם שהיא מאוד מאוד, כאילו, ייחודית לנו. יש לנו את הגרעין ה-DNA שלנו שבאמת פה. ומצד שני, אנחנו גם, אין, כאילו, אנחנו לא צריכים להגיע למצב שאנחנו חושבים על מה מעבר. כאילו, מה הראייה האסטרטגית שלנו למעבר. אינשאללה השנה זה יקרה. אינשאללה השנה זה יקרה. אתה ועד המנהל, אנחנו נסתכל עליך ונעשה לך נו-נו-נו, אבל הרעיון הוא כזה... וזה שוב מחזיר אותי לנקודה הראשונה שלי. נראה לי שאנחנו צריכים לבחור תחום אחד, נגיד לייסנסינג, כמה שזה נשמע אפילו לא הכי חשוב, אבל זה בעצם מאוד מאוד חשוב, כי לפי טעמי הוא נותן הרבה מאוד מודעות אצל ארגונים. נגיד, ל-Open Knowledge הארגון שלי שקם בבריטניה, אחד מהדברים הראשונים שהם עשו זה שהם הקימו הצהרה שנקראת ה-Open Definition. ולמה היה להם חשוב לעשות ה-Open Definition? כי הם רצו לעזור לממשלות ברחבי העולם להבין מה זה מידע פתוח. אז הם הגדירו הגדרה יחד עם עוד ארגונים ברחבי העולם, וכך הם יצרו מה שנקרא את ה-Open License הבריטי, ואת ה-Open License הקנדי, ואת ה-Open License האמריקאי, וכל ה-Open License הזה מתבסס על Creative Commons, ויש להם Creative Commons American Government, Creative Commons British Government, וכל ממשלה היום יכולה ללכת ולהעתיק את הנוסח שנמצא שם לשפה שלהם. Open Definition עכשיו אפילו נמצא בשטר, גרסה 2.0, התקנו אותו באתר, הוא כבר הרבה יותר כאילו מתקדם ממה שהוא היה קודם. מדינת ישראל פשוט לא מכירה בזה קצת, כאילו, מצחיק. ואם יש לנו שרת משפטים רוצים למי שאמורה להבין בזה, אז אולי שווה כאילו לחשוב, איך עושים קמפיין שמגדיר את זה, כי הם בחרו לעשות לייסנס, לא בגלל שלייסנס, כאילו לייסנס זה הכי חשוב מבחינה כלכלית אם רוצים שחברה תשקיע. אבל לייסנס זה גם משהו שמלמד בירוקרטים, כי הוא מדבר בשפה בירוקרטית, והוא מאוד מאוד מסביר. השאלה היא איך עושים פרויקט כזה בסדנה, ואם נגיד הוא נמצא בסדנה, אז הוא צריך להיות לפי טעמים עוד ארגונים אחרים שעוזרים לזה, וגם אנשי הסדנה צריכים להבין למה זה חשוב לדרוש את הלייסנס הזה, ולהסביר על הלייסנס הזה ומה זה אומר. וזה נשמע משהו מאוד מאוד קטן, אבל לפי טעמי זה צעד אסטרטגי מאוד מאוד גדול למקום אחרים. יכול להציע הצעה מעשית, אני לא יודע... דבר. אנחנו אוהבים הצעה מעשית. אני הולך לכנס את כנס בבר אילן. תגיד, תגיד. עמוס, פוסט-דוקטורנט במשפטים בבר אילן. ואני עובד לדיג'יטל יומניטיז או דיג'יטל ליגל סטאדיז, מנסה לקדם את התחום הזה, והבעיה היא שהתחום שלי של דיג'יטל ליגל סטאדיז תקוע כי אין, כי הדאטה חסום. אז ה...
יש שתי קבוצות ענקיות של מרצים למשפטים שזכו בגרנט של מרכז מצוינות, אחד על מחקרים אמפיריים של המשפט, ואחד על מחקרים, קוראים לזה דעת מקום, למקם ידע במקום. ולכולם יש בעיה עם השגת הדאטה, וכל אחד פותר את זה בכל מיני דרכים מקומיות, והם יושבים על תקציבי מחקר. אני לא יושב על תקציב מחקר, אז יש לי בעיה. אבל מה שהרעיון היה, זה שדיברתי עם 20 מרצים, שכולם חושבים שהבעיה הזאת היא בעיה מטרידה, והמחשבה הייתה לעשות כנס, מיני כנס של 4 שעות, לדבר על open data, ואחר כך לנסות לחשוב על אסטרטגיות, איך לפתוח את הדאטה המשפטית. ייתכן שעבודה כזאת על licensing ועל open knowledge כיחידה ולנסות לחבר בין הגופים יכול להביא אתכם לקשר עם המרצים במשפטים שמתעסקים עם התחום הזה. אז אני אפילו אביא אותך קצת, אני אפילו עוזר לך עוד יותר. ה-open knowledge foundation יש פה פרויקט שנקרא GLAM, אתה מכיר אותו? לא. אז open GLAM, עידו יודע הרבה יותר טוב ממני, אבל זה galleries, libraries, archives ומוזיאום. זה בעצם לפתוח מידע של ספריות ומידע של ארכיונים, כמו של משפטים, ומוזיאונים וגלריות, ושהכל יהיה פתוח על האינטרנט. הוא ממומן המון על ידי האיחוד האירופי, על ידי ארגון, תת ארגון שלו שנקרא אירופיאנה, ולנו יש, כאילו אנחנו אלה שבעצם אחראים על הפרויקט מטעם האיחוד האירופי, והם אמרו לי שאם אני כבר מגיעה פה היום לסדנה, ואני יש מישהו שרוצה לשתף עם אופן גלם, שאני אגיד להם, כאילו, אמרו, אנחנו מוכנים, הנה, אופה, קיבלת יופי. רוצה לשתף גם כן. מעולה. אז הם אמרו, הם אמרו... היסטוריונים של המשפט, היסטוריונים של ישראל, כל הארכיונים הממשלתיים יש איתם בעיה ענקית. הם מאוד ישמחו לאיזשהו קונספט חדש לנסות לפתוח, ולא רק בקשות וניסיונות סרק. אז אם אתה מארגן כנס, אני יכולה להביא, כאילו, אותם להביא ולהסביר מה עושים. ואחד מהדברים שנגיד שהוצאנו את ה-Creative Commons, את ה-Open Definition, כי הוא לא רק מתאים למידע ממשלתי, שזה המומחיות שלי, הוא המון פעמים מתאים ל-Public Domain, שזה כל מה שאנחנו מדברים עליו על הארכיונים. אז ה-Creative Commons הרי היום הוא משתמשים בו בכל פעם שרוצים לקחת תמונה ולראות שב-Creative Commons, אבל הוא גם בעצם לכל מידע אחר שהוא. והם כאילו, אז אם אתם רוצים, דברו איתי, ואנחנו יכולים לעשות שיתוף פעולה די נחמד עם ה-Open Knowledge Foundation ומי שמוביל את זה בגרמניה ובהולנד. אז יש לאן ללכת עם זה. השאלה היא כאילו, לפי טעמי ברמה הפרקטית כאן, היא איך עושים, אני חושבת שהשלב הבא שלנו בישראל צריך להיות איזה סוג של פורום של ארגונים אזרחיים שנפגש אחת לכמה זמן. נגיד, זה העובדה שיש אני לא יודעת אגב איך זה עבד, אז אני עושה פה דיסקליימר, אבל העובדה שיש לעמותה לחופש המידע כנס ביום רביעי ולא ראיתי אף אחד מהסדנה, קצת מטריד. בפאנל, כאילו ראיתי את שאול, שזה נהדר, וראיתי כל מיני אנשים שאף לא שמעתי עליהם משחררים מידע עושים, הולכים להסביר פאנלים על איך משחררים מידע, אבל אף אחד ממולו מהסדנה, והסדנה היא כאילו... אני אשם לעשות קומנטייטינג. סבב, מעולה. כי הסדנה היא אחד מהגופים המרכזיים שמשחררים היום מידע חוץ מהתנועה לחופש המידע, ואף אחד מאיתנו לא נמצא שם. אז אני לא יודעת אם הם פנו לשבי ושבי לא יכולה להגיע, או שהלך שם, לא יודע מה הלך שם. אנחנו לא נמצאים שם. שזה קצת מטריד, כי מי שאמור להיות הבן זוג הטבעי שלנו במערכת היחסים הזו, זה התנועה לחופש המידע, ולי אין מושג מה מערכת היחסים שלנו איתם ואנחנו הולכים, זה לא יכול אפילו להתיונן. אבל אולי אנחנו כאנשי סדנה צריכים לשאול למה הקשר הזה לא קיים, למה הוא לא חזק מספיק, למה אנחנו לא עובדים ביחד. כאילו, אני יודעת שיש לנו פרויקט אחד שביקשנו עליהם תקציב ביחד. כאילו, יש פה שאלות שצריכים לשאול בתור. אז איפה מה שואלים את השאלות האלה? אני שאלתי אותם כמה פעמים, לא קיבלתי תשובה. אבל גם היה חילופי מנכ"לים. שאלתם בפורום? שאלתי אותם בפורום, ושאלתי, אני חושבת, שאלתי את בני, ושאלתי את יובל בזמנו. אבל זה שוב חוזר למבנה של הסדנה, שהסדנה היא גוף שמורכב מפרויקטים, ואם אין פרויקט שרוצה לעבוד עם התנועה לחופש המידע, אז הסדנה לא תעבוד עם פרויקט. אבל זה אחד הבעיות, למה צריך להיות פרויקט חשמביר שהסדנה שעובד עליהם? ככה פשוט הסדנה בנויה היום. ואנחנו רוצים לעבוד עם איתם, דיברנו על המקוד קושים, זה דבר חשוב. תשמע, אני לא יודע אם אין דבר לכם. אוקיי, אני לא מכיר אותך. סבבה, אני מכיר את אלונה אישית, ואת כל הצוות של השני אנשים שלה, נדבר איתי. אז חשמביר, אני פוגש אותה פעם בחודש. חוץ מזה שזו בירה שלנו. כל פעם אנחנו מרצים ביחד. חוץ מזה שזו הבירה שלנו, חשמביר זה אלכם בסיסים של שתי המילים חשמל והביר, שמגיע מתוך הספר הקיבריאדה של סטניסלב לם, שמדבר על אבירים שמתכנתים שהולכים לשחרר כל מיני נסיכות עבודות. אז אנחנו אבירים שמתכנתים שהולכים לשחרר מידע, וזה בירה נהדרת שאנחנו מייצרים בעצמנו. אז הארגון היחיד של אופן דאטה שמייצר בירה בבתקן פתוח. מה מייצרים בירה? אנחנו מייצרים בירה? מישהו אבל מייצר לנו אותה? ואכן, כאילו, אנחנו
היא שלנו. חוץ מזה שזה עושה תמיד PR טוב, כאילו כשהיינו באוקי פס בברלין, אז הייתה תמונה כאילו של החשמה בירה וכולם מחאו כפיים. וכשהבאתי את זה למי סוסייטי, הם נורא סמכו ושתו אותה ישר, אז הכל, הכל אפשרי. אבל זה אחד... זה פעולה מרכזית ליצירת הקשרים. יש גם מחקר שמראה שצריכים לשתות לפחות שתי בירות כדי לתכנת טוב. אבל נחזור לעניין, אני חושבת שאחת הבעיות הכי גדולות שלנו זה שאין לנו סוג של אסטרטגיה, אפילו לא רק של הסדנה, אין סוג של אסטרטגיה של כל הארגונים החברתיים, שהולכת עכשיו ואומרת, אוקיי, איך אנחנו משחררים את המידע הזה פעם אחת ולתמיד, וזה לא רק אנחנו וסתיו שפיר הולכים לשחרר את המידע, וסתיו צריכה ללכת עד לבגץ, ובכלל לא להגיש על חופש מידע, היא צריכה להגיש על זה שהתקציב לא חוקי, כדי שאולי משרד המשפטים ישחרר את המידע, משרד הוצאה ישחרר את המידע בזמן, וזה לא צריך להיות רק ניר שצריך לשבת פתאום עם כל מיני גופים אזרחיים כדי לעשות, זה צריך להיות איזה משהו אחיד של הרבה מאוד אנשים מכל מיני מקומות שמגיע ועושה את זה. זה עובד נורא יפה בכל מיני מדינות אחרות. סטום סטיינברג נגיד, שהוא פתח את הארגון שלו שם, ישב שנה בממשלה הבריטית. וכאילו, האנשי המפלגה שלו, הלייבורד, עשו לו את המוות כי הוא ישב בממשלה קונסרבטיבית, אבל הוא ישב שנה בשנה הראשונה של הממשלה הקונסרבטיבית שם, והיה אחראי על אסטרטגיה פתיחת המידע שלהם. ואין היום אף אחד בארץ, כאילו, אמור להיות פורום חופש מידע, ויש שם אקדמאים, אבל אין אף אחד מהחברה האזרחית שיושב שם באמת, וכאילו... זה לא מדויק. יש התארגנות בכמה חודשים האחרונים של שתיל, המשמר החברתי, חמת האזרח, אנחנו... מנקות אזרחית, התנועה לחופש המידע ועוד ועוד ועוד, שמנסים לעשות פעילות מאורגנת מול הכנסת, אני פשוט לא יודע באיזה שלב זה, אבל זה מול הכנסת, וזה לא אמור להיות מול הכנסת, זה אמור להיות, כאילו אמור להיות מצד אחד רצון בממשלה, שאנחנו יודעים שמבחינת הדירקטיבה הגדולה אין, מבחינת הפקידים יש, בסדר? כאילו אם אנחנו נסתכל על... ירון זליכה טוען שזה צריך לשבת באתר של החשב הכללי של האוצר, ששם יש אתר לפתיחת חופש מידע. אתה יודע, אבל לא אומר את זה. מה? ששם הוא שולט על המידע. לא, כי מי שהיום שולט על כל המחשוב בממשלה, זה לא משרד המשפטים, זה משרד האוצר. אז הוא אמר שהמטרה, שאם רוצים לשים את הדאטה בתוך מקום ממשלתי, שהמקום היחידי שמאורגן לזה מבחינת הנוהל הממשלתי, וזה להפעיל את כל הלחץ על החשב הכללי של האוצר, שלא יש מישהו שהמשרה שלו זו לפתוח את המידע. כן. יש פונקציה כזאת. לא, היה לנו אגב CTO, היא התפטרה, כי לא היה לה מספיק כוח מול משרד האוצר, והיא לא, כאילו, בעצם אמרה, טוב, אין לי בעצם כוח, אז אני מתפטרת. כי היה כזה תפקיד, בדאטה נקודה גובה, היה שיוצא, יישב פה מעבר לרחוב, והיא פשוט התפטרה, כי משרד האוצר לקח לה... פגשנו אותה גם. פשוט כי אין לה כוח. ליטרלי, לקוח פוליטי. וזה מאוד מאוד חשוב להבין מי השחקן. והיום כשאנחנו יושבים, אנחנו מדברים המון מול משרד המשפטים. אגב, בעולם מי שמייצג אותנו במידע פתוח זה משרד המשפטים, שזה נורא טוב ויפה ומאוד קל לו לשלוט על בקשת חופש מידע, אבל כשזה מגיע למידע עצמו, אין להם שום סגנון. בדיוק. אז זה שאנחנו רוצים לעשות משהו מול הכנסת, וזה שאנחנו רוצים לעשות לובי בכנסת זה נהדר, אבל בסופו של דבר מי שצריך לדבר איתו זו ממשלה, ולפיתם היא גם לא הולכת לבחירות בסוף, כמו שכולם חושבים. אז כאילו צריך לחשוב פה איכשהו לעשות את זה בצורה חכמה. אני לא, אני אשת פולסי, אבל לא באמת עד כדי ככה שפולסי. לי אין, כאילו, לי אין את הניסיון בלדעת איך הולכים, אבל אנחנו נראה לי צריכים להתחיל את השיח הזה בחברה האזרחית עצמה, ולא רק בדרגים הגבוהים. נראה לי שאם מישהו יגיע וידבר על זה בסדנה בתל אביב, אז אולי נתחיל לחשוב על זה קצת יותר לעומק. פשוט אף פעם לא עשינו מעין סוג של חשיבה. אולי שווה שנדבר על זה ביום שני הקרוב. לא יודע. אפשר, אני יכולה לשאול בפורום. אבל, זה משהו שאנחנו צריכים לחשוב עליו, שהוא לא יהיה רק... נראה לי גם שיש פה איזה חוסר של תקשורת בין כל הארגונים האלה, עידו. כי אני נגיד לא ראיתי שום דבר שהופיע בפורום שמדבר על שביל... אה, אני מדבר יותר, זה לפני יומיים. ואז אני חברה בדבר הזה. מי התקל לך על זה? אנטי. אוקיי. אלון. אז אני כבר לא... אוקיי. אני לא יודע אם הוא מורה בזה או מישהו אחר. בדיוק. זה שגילה לי את הסיפור הזה. יש לנו בעיה של תקשורת בסדנה. כן. יש בעיה של... פרויקטים, פרויקטים. אין קשר בין הפרויקטים. נכון, אבל צריך גם להיות עבודת מטה. אין עבודת מטה, בסדר? כאילו, לכל דבר צריך להיות עבודת מטה, אבל לנו יש המון ביזור בלי עבודת מטה. אנחנו בשיטה... זה מאוד ישראלי, אגב, כאילו. המדהים פה מזכירים לי את זה, כאילו. מלחמת יום כיפור. כל מה שלבוא לך זה ברדק וזה, אבל בשטח עובדים נורא קשה ועושים עבודה משטובה וככה אתה מנצח בזאת. אנחנו סטארט-אפ ניישן כי אנחנו ממש טובים בעשות הסטארט-אפים האלה וזה, אבל... אחר כך שזה מגיע לחשיבה אסטרטגית, אנחנו כאילו... כן, נגיד אורה כאילו, IBM זה הרבה יותר קשה, זאת אומרת, לא יותר קשה, אז סוג אחר גם של חשיבה, שאנחנו לא עשינו. We are lacking it. אתה רואה את זה גם בסדנה, יש לך
מצוינות ברמים, בדרגים, בדרגי השטח, בוא נגיד, ואין אסטרטגיה שאתה מכיר אותה, שאתה פה לפי יום שלך. ומעבר לזה, כאילו, דרגי השטח שאתה מדבר עליהם זה הכוח החזק בסדנה. כשכאילו, אם במקומות אחרים מי שיכול לארגן זה באמת האנשים שמובילים וזה, כאילו, החבר'ה שמובילים ורוצים לדחוף למידע ציבורי, צריכים לעבוד קשה בשביל להזיז מתכנתים פה, בניגוד למשל מה שאתה אמר במקומות אחרים שסוחרים. כן, אגב, אנחנו, אני נמצאת פה הרבה וגם התחלתי בתור מתנדבת, עד שהפכתי להיות שכירה, אבל היה לנו גם תקופה שלא רצינו מאוד לזכור. כאילו היה מאוד קטע של רגע, למה אנחנו סוחרים אותו ולא אותו, ולמה זה מקבל וזה לא יקבל, ומה זה אומר, והאם האנשים שאנחנו סוחרים יישארו איתנו אחר כך או לא, וגילינו שאגב, אנשים שאנחנו סוחרים בקוד לפחות, אגב, גם לא בקוד בסופו של דבר, אבל בעיקר בקוד, נשארים איתנו אחר כך גם שאנחנו לא משמעים כסף. מצד שני, הבעיה שאין לנו גם כסף. כאילו, בואו נדבר על זה תחת. ניסיתם, נגיד, את פרויקט המנהלים של אינטל? אינטל יש פרויקט שמנהלים בדרגי ביניים מצטרפים לעמותות, ולעזור להם להביא ניהול עסקי. דיברנו בזמנו עם אינטל על זמן של מתנדבים, וזה קשה, נגיד. כי הם לא היו מוכנים לעשות את זה. יש פרויקט לחברה אזרחית, הם מתנדבים בכל מיני עמותות, מנהלים בדרגי ביניים של מנהלי מחלקות, ויש להם איזה קורס באינטל על עבודה עמותות? אנחנו צריך מישהו עם אור של פיל כשזה מגיע לבני ומנהל מוצר. אבל בני זה לא קרה שמה. מי שעובד שם גם כבר יש לו אור של פיל. זה לא... זה לא מולד מקום... זה לא... יש שם אנשים גם לא כל כך... זה לא... לא, זה לא. לא זאת צריכה להיות הבעיה. אבל אני חושבת שכאילו, ככל שהסתכלתי על ארגונים בחו"ל, יש לנו הרבה מאוד דברים שאנחנו עושים אפקט, כמו שאמרת. האפליקציות שאנחנו, אם אנחנו צריכים להרים טיפה לי ב-24 שעות, אנחנו נרים טיפה לי ב-24 שעות. כאילו זה יקרה. איך אנחנו אחר כך נבדוק שטיפה לי תקרה שוב, שיהיה אימי חשובה ואימי צריכה כאילו שיתמכו בה, אנחנו ממש לא טובים בזה. שזה אנחנו כבר יודעים שאנחנו ממש לא טובים בזה, אנחנו פשוט, יש לנו איזה מעין מנגנון הדחקה ישראלי שאנחנו יודעים שזה כאילו זה פה, ואנחנו לא נדבר על זה, כי כאילו יש לנו כל כך הרבה שריפות קטנות לחברות שאנחנו כאילו את השרפה הגדולה בקרמל אנחנו נשכח לאחר כך. שזה גם אגב, גם אני אשמה, כי גם, כאילו, גם אני יכולה לעשות הרבה יותר דברים, ואין לי זמן לעשות אותם, כאילו, שוב, אנחנו מגיעים לאותו ביצה ותרנגולת. ואני חושבת, כאילו, אם מכל השיחה זה יכול להגיע משהו, אני חושבת שאם אנחנו נתמקד, נגיד, ברישיון, נתחיל בזה ונתחיל לחשוב איך אנחנו עושים משהו שהוא אסטרטגי שמדבר גם על איך זה מלמד באותה הזדמנות את אותם אנשים שאנחנו מדברים עליהם בבירוקרטיה, ואיך אנחנו עושים איזה קמפיין שהוא גדול, כי בזמנו כשתנו ועדת שרים לחקיקה, ועשינו קמפיין עם העמותה לחופש המידע, זה היה מאוד מאוד חזק, וזה רץ מאוד מאוד יפה. אבל גם אז פתאום הפסקנו וכבר אין לנו יותר את הקמפיין הזה. אז יש לך חשמביר. חשמביר, חכבה שאני אצטרחוק. לא, זה לא משנה, יש לעשות פה רימורט. יש לך את הבן אדם שאתה תביא את הפעולה, יש כאילו... כן. אבל אתה מנה שכאילו צריך שיהיה את הבן אדם שיוביל את זה. נכון, אני יודעת. Well noted. הבנתי, well noted. כן, אני חושב שאני עובד רק 4 ימים בשבוע, אז זה מה שיפה בלגור בחוץ. אתה יכול לעבוד 4 ימים בשבוע, והמשכורת שלך עדיין תהיה מספיקה כדי לקלקל את עצמך, כאילו, על כל השבעה. לימדו ילדיי, לימדו. ולשלם את ההלוואה שלקחת לאוקספורד. כן. ולעבוד עוד בארגון NGO, זה פשוט מדהים, כאילו, מה שקורה כשיש ארגון מלא כסף. אבל זה רעיון, אני חושבת שאפשר כאילו לקחת, אפשר אפילו להתחיל אותו ביום שני. אפשר אפילו גם להתחיל אתכם גם, אם אתם בכלל מלא משפטנים, נראה לי אנחנו על הסוס פה, כאילו, כי... לא הבטחתי שהם יצטרפו, אני אמרתי לאישה הזאת, אני מקווה שהם יגיעו. מספיק. עוד אחד או שתיים, לא צריך... כן, כן, צריכים... במשפטנים לא צריך. לא צריך יותר מילים. הרבה. אבל זה הרעיון, כי בסופו של דבר, איך ידיד שלי אמר לי? ידיד שלי אמר לי שני דברים. אמר לי אחד, שיתוף פעולה זה משהו מאוד טוב כדי ללמוד אחד מהשני, ובאמריקה הלטינית רואים את זה מאוד מאוד יפה, ובאירופה רואים את זה מאוד יפה. והדבר השני, זה שבסופו של דבר, המידע שאנחנו עושים הוא סוג של גשר. כאילו, נגיד, תב"ע פתוחה הוא סוג של גשר בינינו לבין העיריות כדי לעזור לאזרח לדעת מה קורה. התקציב הפתוח הוא סוג של גשר בינינו לבין פעילים חברתיים בסופו של דבר, כי אזרח קטן ומספרים לא מאשימה אותו, לא עובד בדרך כלל טוב, אבל זה גשר בינינו לבין עיתונאים כדי להעביר מסר, זה מסר בינינו לבין ארגונים חברתיים כדי להסביר מה קורה עם התקציב. אנחנו סוג של גשר, אנחנו בסופו של דבר בונים את הגשר הזה מאוד מאוד יפה. אבל אנחנו צריכים את המידע הפתוח, כאילו שיהיה ממש ממש פתוח, ושיהיה לנו עם מי לעבוד בממשל כדי שנוכל לעשות את זה. זאת אומרת, אנחנו צריכים שיהיה לנו את ה-point of contact, והיום, נכון להיום, אין לנו את הבן אדם האחד בממשל שאחראי על זה, אין לנו יותר מיקי, ורואים שיש פה איזה סוג של בעיה. אבל אין מה לעשות, זה לא בשליטתנו. זה יכול אבל להיות בשליטתנו, כי במדינות אחרות הם נלחמו על זה והם קיבלו את זה, ואנחנו כאילו, אולי כי המצב הביטחוני תמיד רע, ואז אנחנו מדברים על תקציב, והתקציב לא עובר, וכאילו, מידע פתוח לא יביא לנו שלום.
והוא כנראה גם לא, לא הביא לנו עכשיו את הפתרון ליוקר המחיה, אבל הוא כן חשוב. יש על זה כאילו, אולי זה נראה לי כאילו נתעסק בזה עכשיו, אבל נראה כאילו יש על זה מבאז, כמו שהיה נגיד על איכות הסביבה לפני 10 שנים. נכון. ממש פתאום מתחיל להיות הדבר שכולם מדברים עליו וזה, ואיכות הסביבה זה גם, זה נהיה מן דבר. זאת אומרת, היום בזמנו שר שהיה מקבל שר איכות הסביבה, הוא היה מבואז. היום זה כבר משרד לא רב הוא כך. נכון. כלומר, יש לזה, זה... יש לנו יכולת לרכב על הגל הזה. בהחלט, בארצות הברית מי שקיבל את המשרד הזה נחשב עליו מאוד מאוד חזק, ובאנגליה השר שקיבל את המשרד הזה יש לו יוטיוב שבועי שבו הוא מופיע ומסביר לאזרחים מה הוא עשה ואיך הם מחפרים ביניהם, וזה מאוד חמוד, הערוץ יוטיוב שלו. ואגב, הם עושים את זה גם היום באסטוניה, ובמקסיקו זה נורא נורא חזק, והם שכרו משרד מטורף, כאילו אם אתם תסתכלו על data.gov.il, זה מה שהולך במקסיקו זה משרד כפול. כאילו, ועצם העובדה שיושבים שם ארגונים חברתיים, אני חושב שזה אחד מהדברים היפים ללמוד מהם. כאילו, שהם באים שם ומציגים, הם מציגים כל הזמן לממשל, כי הממשל אמר להם, אתם יודעים מה? כאילו, באיזה שלב הם פשוט הרימו הודעה. הם אמרו, אתם תעשו, אנחנו ניתן לכם את המימון, אתם תעשו את הפרויקט, תציגו לנו, תעשו את ה-deliverables. Having said that, במקסיקו סיטי יש גם אמריקאים שמבקרים כל הזמן כדי לבדוק באמת מה קורה בפרויקט, ויש להם אנשים מה-World Bank שבאים ועושים להם ככה עם השעון כדי לראות שהכל דופק כמו שעון. ופה בישראל, בגלל שחושבים שאנחנו ממש מדינה מפותחת ואנחנו נמצאים ב-OECD וכאילו התל"ג שלנו יפה והתמ"ג והכל, אז לא באים ועושים ככה עם השעון. ויכול להיות שהגיע הזמן שאנחנו נפנה החוצה, ויש לנו אגב מלא ארגונים שרוצים לעזור לנו לעשות ככה עם יד על השעון, ונעשה את זה. נגיד, אחת הבעיות שהיה לי להוביל פרויקט מרחוק זה כשהיה את שבוע הפרלמנטים הפתוחים, אז אני הייתי מרחוק, בני היה פה, ושלחתי מלא הודעות לפורום. אתם ראיתם, שלחתי אין ספור הודעות שיש שבוע פרלמנט פתוחים, אני צריכה עזרה, מי רוצה לבוא ולעזור. בסופו של דבר זה היה רק בני. וכשבאנו ודיברנו עם הממשלה, אז נורא קל לממשלה לכנסת בטלפון להגיד לנו, טוב, תשמעו חבר, אנחנו נעשה איתך פגישה. הייתה פגישה ממש יפה, דיברנו איתם על מה אנחנו הולכים לעשות, איך זה הולך לראות, מה קורה. יומיים אחר כך, כמובן, אנחנו קבלים מייל. טוב, חשבנו על זה, וכל הצוות שלנו שאמור להגיע לא נמצא, כי אנחנו נמצאים לקראת השקה של איזה מערכת, שמסתברת שבכלל בסוף מערכת השאילתות, שגם היא לא עובדת אחרי משהו, ואי אפשר לעשות שם חיפוש על מסמכים, כי הם מגיעים ב-PDF, ולך תעשה חיפוש על מסמכי PDF, זה רק על הכותרת. אז היה מלא, כאילו, איך שנקרא, הדחיפה של הבירוקרטים, ובסופו של דבר הם ביטלו את זה, ואז אמרו, טוב, תשמעו, אנחנו נגיע להקאטון באוקטובר, דיברנו אותם על ההקאטון באוקטובר, לא, יש לנו עוד דברים שאנחנו צריכים לעשות לקראת התקציב, ויש לנו עוד דברים שאנחנו צריכים לעשות בכנסת, אז אנחנו לא יכולים להגיע ולבוא לדבר איתכם. אז כאילו, אנחנו מקבלים כל פעם את אותו כאילו ריג'קט, אבל זה כי אני לא נמצאת פה. אז אם אני צריכה להוביל את זה פה, צריך שיהיה פה מישהו שישגע את הכנסת. וזה משהו שיובל אגב חשבת עליו הרבה זמן, אין לנו באמת מישהו אחד שאחרי קשרי ממשל, שפה נמצאת כאילו הבעיה שלנו. כי אנחנו צריכים מישהו שיהיה פה בארץ עם רגליים על הקרקע, שילך וכאילו עשה את כל הקשרי ממשל הזה, כי זה משהו שהוא חשוב. זה מישהו שצריך לעשות נטוורקינג ולהיות בדי של בירוקרט. שבסדנה יש כאילו מעין כאילו רתיעה מבירוקרטיה, כי בירוקרטים לא חושבים כמו מתכנתים. וזה משהו שאנחנו צריכים. לא, כאילו, חסר לנו מישהו שידבר עם הבירוקרט וכאילו... למה אין לנו? א', כי אין לנו כסף לזכור משהו כזה בשכר מלא. לא, למה לא נדבר? לא, לא. היו לנו מלא אנשים שהתנדבו. קשה מאוד לעשות. הסוג הזה של התחום צריך לנהל אותו בצורה מאוד מאוד מסודרת. זה איטי, זה לא מתי שיש לי זמן. וזה לא פוש. זה משהו, זה חשוב שזה יהיה אותו בן אדם לאורך לפחות שנה, שנה וחצי, שנתיים, כי זה צריך, אתה צריך ליצור את הקשרים, אתה צריך להיות מסוגל לשאול אותו אחרי שבועיים למה לא ענית, אחרי 3 שבועות אתה, לעלות, לדבר, ליצור קשרים. מה? יש מקום היה שאתה יושב, עושה אותו באימייל, אם אתה בא... לא, זה לוביסט, זה... זה גם באימייל, זה גם להיפגש, זה צריך להיות אותו אדם לאורך זמן, ואני מעריך שבפחות מחצי משרה לאורך זמן, אחת כמות זמן שזה לוקח, כי כמות האנשים שאתה צריך להיפגש איתם, ללכת למעלה זה הרי לא עוזר, כי אם הוא יוריד הוראה למטה זה לא יתקיים. אתה צריך לזהות מהו דרג הביניים הנכון, להשקיע את הזמן ואת המאמצים ליחסים. זה גם עבודה, זה לוביסט לכל דבר, וכתבתי את זה אגב, אחרי שהייתי, כשבאתי לבקר פה במאי, באתי לבקר פה במאי, דיברתי, כאילו הסברתי לכם על מה שזה מסביב לעולם, אחר כך הלכתי לבקר בסיינלאט פונדשן, הייתי בטיקים שלהם, טרנספרנסי קאמפ זה אירוע שמתקיים בארצות הברית אחת לשנה, שמארגן אותו סיינלאט פונדשן, שמביאים מכל רחבי ארצות הברית, ומביאים גם קבוצה בינלאומית כדי ללמוד מה עושים בארצות הברית ואיך פותחים מידע. אחד הדברים שהם עשו זה שהם לקחו אותי לגבעת הקפיטול ליום לובי שלהם, שהשני לוביסטים בשכר מלא שלהם, אחת מהם יהודיה נורא טובה, היא מוכנה לבוא לפה מתי שאנחנו רק רוצים אותה כדי לעזור.
הם מביאים מלא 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 מתנדבים לדבר, הרי, כאילו לדבר עם הקונסטיטואנס קונגרסמן שלהם. מכל רחבי המדינה, כבר מגיעים כאילו לקונפרנס ומחלקים אותם ממש לפי החבר קונגרס באזור שלהם, כדי שיבואו וידברו איתו, לא מצליחים לקדם חוק ספציפי שהם רוצים. כי כבר קידמו שם שני חוקים שעזרו להם, כאילו, שעזרו להם מבחינת פתיחות. אז היה להם עוד חוק שהם רוצו לקדם, אז הם פשוט הלכו, והרי הקונגרס הזה חייב להיפגש איתם, כי כאילו זה אחד מה, כאילו, אם הוא רוצה פעם שהם יעזרו לו להצביע, והם אנשים חשובים, חייב להיפגש איתם בקונגרס, וזה היה פשוט מדהים לראות איך הם שולחים את כל האנשים האלה כמו חיילים כדי לדבר איתם, ואיך הם אחר כך בודקים עם העוזר שהוא באמת קיבל אותם וכאילו, ועשה את זה, אבל זה לובי לובי, ואני זוכרת שכתבתי על זה, כתבתי על זה לסדנה פוסט, והתגובות היו מאוד מאוד צוננות על למה אנחנו צריכים לעשות לובי. ואני חושבת עכשיו, ככל שאני יותר מסתכלת בעולם, אני מבינה למה התפקיד הזה הוא מאוד מאוד חשוב, והוא צריך להיות, בגלל זה אני אומרת שיש לובי של אנשים שהוא פורום, אחד מהאנשים שצריכים להיות חלק מזה, זה אותו לוביסט שאנחנו שמים שם. עשה לי פאונדיישן ואנשים שעושים את זה בתשלום? בתשלום. ליסה רוזנברג עושה את זה בתשלום. ולמה אני מזכירה את זה? כי כשעשינו את שבוע הפרלמנטים הפתוחים, אחד מהדברים ששמנו את אמרו לי, זה שאם הכנסת לא עונה, רק תגידו ונכתוב בלוג מאוד לא יפה, על למה לא עוזרים לישראל, ונעשה... ואנחנו יכולים גם אגב לשאול את החברי קונגרס הדמוקרטים שאנחנו יודעים שחברים שלכם בישראל למה הכנסת החליטה לא לעשות. אפשר להשתמש בכלי הזה, זה כלי קיים. הקטע הוא שבני החליט בזמנו שלא, כאילו, וקיבלתי את ההחלטה שלו, כי הוא אמר, אני לא רוצה עדיין להעביר את האש. כאילו, חבל, יכול להיות שחבל שלא עשינו, אבל הם גם אמרו לנו, אנחנו גם יכולים לתת לכם $500 כדי שתסיעו אנשים לכנסת, כדי שיבואו ולדבר שם עם עם האנשים שלכם. כאילו, פשוט תזכרו, כאילו אמרו, אנחנו יכולים לתת לכם את האוטובוס הזה בשביל שיגיעו מתכנתים וידברו עם המתכנתים של הכנסת. אז יש לנו גופים שיכולים לעזור לנו ולעשות את זה, וזה כלי מאוד מאוד טוב. כאילו, יש להם, ליסה רוזנברג, כאילו, מסוגלת היום להגיד לאיזה חבר קונגרס מסוים, תשמע, החבר'ה שם בישראל יש להם פה קצת בעיה אם אתה חושב שאתה יכול לייצר פה איזה כותרת נחמדה. כאילו, וזה כלי מאוד מאוד כאילו, חזק, במיוחד לאור צוק איתן. אז משהו ששווה לשקול אותו גם.